המילה הזאת נגזרת, התקשרה לנו עד עכשיו במוטיבציה הגיאומטרית שראינו לשיפוע של הגרף באיזושהי נקודה. ככה אמרנו, אני מזכיר לכם את השרבוט ששרבטנו, אז הנה אם פה היה איזשהו גרף, הנה גרף, זאת F, ואם אני מסתכל באיזושהי נקודה פה X0, אז חשבנו על הנגזרת כשיפוע הגרף בנקודה X0. אבל כבר שציירנו כל מיני דוגמאות, כבר שציירנו אותן, איך ביטנו את השיפוע הזה של הגרף, ציירנו מין קו ישר כזה שהשיפוע שלו זה בדיוק השיפוע של הגרף בנקודה הזאת, אוקיי? וזה לא מקרי, כלומר, המילה שיפוע בדרך כלל שמורה לקווים ישרים. לקו ישר יש שיפוע, הגדרנו את זה מדויק, אנחנו יודעים מה זה שיפוע של קו ישר. כשדיברנו על פונקציות לינאריות, הגדרנו שיפוע של ישר. y שווה ax פלוס b, a זה השיפוע, וראינו אותה מאיפה הוא נולד והכל, דיברנו על זה בהרחבה. אז גם פה, אז אולי נכתוב את זה, המונח שיפוע שמור בדרך כלל לישרים, לקווים ישרים, ולא לגרפים באופן כללי. ולכן ההגדרה המדויקת, כשרוצים לדבר על נגזרת במונחים של שיפוע הגרף, מגדירים באופן מדויק את הדבר הבא. אז לכן מגדירים, אז הנה הגדרה. אני רוצה להגדיר את הישר האדום הזה, שהשיפוע שלו הוא בדיוק מה שאני חושב עליו כשיפוע של הגרף, כלומר הנגזרת, הגבול של שיפועי המיתרים. אז הגדרה, הישר שעובר דרך הנקודה הזאת, מי זה הנקודה הזאת? זה הנקודה x0 פסיק f של x0. נכון? ה-x שלה זה x0, וה-y שלה זה בדיוק f של x0. נכון? הישר שעובר דרך הנקודה x0 פסיק f של x0, וששיפועו, מה הוא? נכון מאוד. f tag ב-x0 נקרא, יש לו שם מאוד ארוך ויש לו גם שם קצר. השם הארוך שלו זה הישר המשיק לגרף של f בנקודה x0. זה השם הארוך שלו. אבל אף אחד לא אומר בדרך כלל את כל הבלה בלה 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 הזה, אומרים, ובקיצור, המשיק. זה המשיק. זה הישר שעובר דרך הנקודה, ושהשיפוע שלו זה בדיוק F-tag, בדיוק הנגזרת, גבול שיפועי המיתרים בנקודה הזאת. בסדר? אז זה מושג המשיק. במינוח הזה, שהוא עכשיו, וזה המינוח המקובל, בדרך כלל לא תשמעו, או לא תשמעו בדיבור פורמלי, שאומרים שיפוע הגרף, אומרים שיפוע המשיק. אז במינוח הזה, F tag ב-X0, הנגזרת, שווה לשיפוע המשיק ב-X0. וזה הדרך הנכונה לדבר אינטואיטיבית על נגזרת. נגזרת זה שיפוע המשיק בנקודה. אוקיי? עכשיו, הערה, וזו הערה חשובה. הרבה פעמים צוברים, לא תמיד ברור לי איך, אבל צוברים לאורך הלימודים כל מיני אינטואיציות שגויות למה זה משיק. אוקיי? ואני רוצה להגיד מה האינטואיציות האלה ולהסביר למה הן שגויות. אז אינטואיציות, או לא אינטואיציות אפילו, יש אנשים שחושבים שזאת ההגדרה, זה בכלל לא נכון. אינטואיציות שגויות, לא נכונות, למשיק. למשל, אומרים, משיק עובר מצד אחד של הגרף. או לא חותך את הגרף. תכף נראה למה זה לא נכון. אוקיי?
אוקיי, אז למה זה לא נכון? בואו נסתכל רגע לוח אחד אחורה. אה? הוא עובר רק מצד אחד של הגרף, והוא לא חותך את הגרף. זה נראה, מה זה הגדרה הנכונה? אבל זה לא נכון. אני פשוט אשרבט לכם חזרה פה, למה זה לא נכון? הנה דוגמה שזה לא נכון. הנה גרף. הנה גרף. תסכימו איתי שזה גרף לגיטימי לכל הדעות. F. ואם אני אקח את המשיק, נגיד בנקודה, לא יודע, הזאת, הנה המשיק, אז הוא, אוי, חתך את הגרף ועבר לצד השני שלו. נכון? אז האם אתם מסכימים שזה לא נכון להגיד שהמשיק זה קו שעובר רק מצד אחד של הגרף, או קו שלא חותך את הגרף? מסכימים? אז עכשיו יש כאלה שיגיד, רגע, רגע, יגידו, אתה טיפה, אנחנו לא עד כדי כך תמימים, אלא הכוונה היא שבסביבה של X0 עובר רק מצד אחד של הגרף, או לא חותך את הגרף. כלומר, אל תנסה להתחכם איתנו וצייר לנו בהמשך ותראה לנו שאותו קו בהמשך חתך. נכון, אם תסתכל רק ליד X0, הנה הוא עובר רק מצד אחד של הגרף והוא לא חותך את הגרף, נכון? גם זה לא נכון. גם זה לא נכון, אוקיי? זה הכל אינטואיציות שגויות למשיק. אז בואו אני אראה לכם שזה לא נכון. אז זה צריך עוד שרבוט פה, אז נעשה אותו בלוח הזה. תסתכלו על הפונקציה שאנחנו מכירים, X בשלישית. X בשלישית נראית ככה, ככה נראה הגרף שלה. זוכרים? זה הגרף של X בשלישית. כולם זוכרים את זה, אוקיי? ותסתכלו על מה קורה בנקודה 0, בנקודה X שווה 0, בנקודה הזאת. תדמיינו שוב במונחים של שיפועים, תדמיינו לכם הר, אתם עולים, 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 די תלול, פה העלייה מתמתנת. בנקודה 0 עצמה, אין עלייה, אוקיי? אפשר גם לחשב את זה, אנחנו נדע לגזור את הדבר הזה, הנגזרת של X בשלישית, אני עכשיו מקדים טיפה את המאוחר, אבל אולי רובכם יודעים שהנגזרת של X בשלישית זה 3X בריבוע, נכון? ו3X בריבוע ב-0 זה 0. כלומר, המשיק פה הוא הקו הזה, הוא ציר X, אני אצייר אותו באדום עווה, אבל זה המשיק. בסדר? רואים אותו? ואפילו בסביבה, מה זה בסביבה? בנקודה עצמה הוא חותך את הגרף, עובר משני הצדדים שלו. אוקיי? אז לא נכון לומר שמשיק עובר רק מצד אחד של הגרף, אפילו לא בסביבה של הנקודה. לא נכון לומר שמשיק לא חותך את הגרף, אפילו לא באזור הנקודה. זה פשוט לא נכון. ההגדרה של משיק, תראו כמה אני מתעכב על להגיד כמה דברים שהם לא נכונים, כי זה כל כך מושרש האינטואיציות השגויות האלה, שהרבה פעמים הם מלוות את החבר'ה עמוק לתוך לימודיהם האקדמיים, וגוררים שטויות, גוררות שטויים, גוררים שטויים, לא יודע. משיק זה ישר ששיפועו הנגזרת בנקודה ועובר דרך הנקודה. זה ההגדרה של משיק. בסדר? האם ברור? אוקיי. אז בקליפ הבא נדבר על איך נראית משוואה של משיק. המשיק זה קו ישר, יש לו משוואה. נדבר על איך נראית משוואת המשיק ונעשה טיפה דוגמאות. אז זה בקליפ הבא.